יודעים אתם, כבר יותר משבועיים לא הייתי למטה. אנשים לא יודעים. הוא מתנדב אצלי, בא בחיפה, את הארגזים הוא מרים, אף פעם לא אומרים את זה. לא משמור אותו, אמן. אוהבים אתכם מכל הלב, תאמין לי. ותגיד לאבא שלך שהוא מלאך שאלוהים שלח לנו מהשמיים. מאוד אני מתרגשת, מאוד מאוד מאוד. תודה רבה לכם. אנחנו שמים לך פה את הקרטון. זה, אם את צריכה עזרה, כשצריכה אותי מתקשרת אליי, יש לך רופא, אחות, כל מה שצריכה. את מדברת? ואת רואה אותו בווידאו. דרך אגב, מי שבא להביא לך את הקרטון היום, זה הבן של ראש הממשלה. הוא מתנדב אצלנו. יש הרבה דברים טובים בקופסה, שיעביר לך את הפסח בכיף.